שלום כולם וחג שמח לכם. כמו שרשמו תגובות, שמתי את זה. אז מי שיודע, יודע. בואו תראו. שלוש נרות היום. וכן, אני אשתמש בסנאפשוט בשביל לעשות סיגוקים מדניבים. זהו, כבר נגמר. כן, עוד סיגוקים. עוד. זהו, נגמר. זהו. עוד. יש עוד. טוב, זה הכל היום. כאן אומר עזרי, ותודה רבה שצפיתם בסרטון הזה. חג שמח.